תגידי נעמה. לאן את הולכת? תרקדי עכשיו, מיקה, לרקוד. ידיים למעלה, על הראש, על הכתפיים, 1, 2, 3, ידיים למעלה, על הראש, על הכתפיים, 1, 2, 3, ידיים. מיקה. Go מיקה, go מיקה, go מיקה, go מיקה, go מיקה. תגידי נעמה. ממה. ושחר. ככה. ותום. ככה. וברק. מכה. ולימור. ולימור. ויפה. יפה. תגידי מלפפון. מיקה, את מי פגשנו בשבת? אבא. את יאלי? פה. תגידי יאלי. תגידי יאלי. את זוכרת את יאלי? טוק טוק טוק. מי זה שם? מי זה? בואי נשאיר שיר אחר. אוגה, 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 במעגל נחוגה, מסתובבה כל היום, עד אשר נמצא מקום, לשבת, לקום, לשבת, לקום, ולשבת ולקום. הופ, תקפוץ. תקפצי. הופה, ולקפוץ, והופ, והופ. מיקה, יפה הייתה היום בגן? מיקה? אוי אוי אוי. מיקה, איפה הצוואר שלך? ואיפה הברכיים? רוצי לשם ואני ארדוף אחרייך. רוצי! היי! בואי נעשה אף לאף, אף לאף. עוד, אף לאף. ונשיקה. עוד נשיקה. בלחי השנייה. לא טעים? אבל לא טעים? אוי! מה זה? את צופה? תסחי עם הידיים קדימה. עיגולים! עיגולים! מיקה, איך מקרקר התרנגול? קוקו. קוקוריקו. ואיך נובח הכלב? קוקו. קוקו, נכון. ואיך גואה הפרה? מו. ואיך מיילל החתול? מיאו. מיאו. ואיך עושה הדג? איך עושה הדג? איך עושה הדג? לא ראיתי. נכון. ואיך דוהר הסוס? רגע, קומי תגידי איך דוהר הסוס. תראי איך דוהר הסוס.
איך דוהר הסוס? בואי, תפסי על אבא, אני אעשה לך דיו. עלי. דיו. נו. מיקה, בואי תני לי את המזלג קודם. עוד לאבא. יופי, תני לאבא את דיו. המזלג. ידיים. בת מכה? איפה עוד? איפה? איפה? זהו, ביי. בואי עכשיו תראי לי את איך את דוהרת. תראי לי אם אנחנו עושים איך דוהר סוס. דיו! מה את אוכלת? עגבנייה?